אתי, למה דפנה? אתי, למה דפנה? אתי, למה דפנה? אתי, למה דפנה? אתי, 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 למה דפנה? אתי, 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 למה דפנה? היא לא הייתה טובה. מי כאן החוליה החלשה? דפנה נפסל. אז קבח צבח צבח חובי. נכון. אתי, למה דפנה? היא לא הייתה טובה. אתי, למה דפנה? היא לא הייתה טובה. אתי, למה דפנה? היא לא הייתה טובה. נכון. אתי, למה דפנה? היא לא הייתה טובה. כלום בראש שלך. כלום בראש שלך. כלום בראש שלך. היא לא הייתה טובה. כלום בראש שלך. כלום בראש שלך. כלום בראש שלך. היא לא הייתה טובה. מי כאן החוליה החלשה? חברים, שחררנו עליכם כן צרעות בתחילת הערב. אני דפנה, אני חי, אני דפנה, אני חי, אני דפנה, אני חי, אני לירז, אני טל, אני דפנה, אני חי, אני דפנה, אני חי, אני דפנה, אני חי. אני לירז, אני ורד, אתי, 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 אני אייל, אתי, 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 אוהבת את הפאה הנוכרית שלי. באיזה סרט לבוא במשפט? תבוא אחריי, תבוא הנה. צייד הצבאי. למי מגיעה שק עם קקי? מי נפיל לבריכה עם חננה? של המכשידה? כמה שנים אתה עלי אדמות? של המכשידה? נכון. כרגע לא עובדת, כנראה גם לא מנח עבוד. תמצא, שלום. היא לא הייתה טובה. היא לא הייתה טובה. היא לא הייתה טובה. כל מה שלמדנו, סתם למדנו. כל מה שלמדנו, סתם למדנו. נגמר הזמן. כל מה שלמדנו, סתם למדנו. מי כאן החוליה החלשה? נגמר הזמן. שלום.